תגיד לי, בחתונה שלך, יש מצב שתלך לישון רגע לפני החופה? כי זה בדיוק מה שאנחנו, עם ישראל, עשה לפני מעמד הר סיני. חז"ל מתארים את מעמד הר סיני כחתונה, כריתת ברית בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. זה הרגע הכי חשוב בהיסטוריה שלנו כעם ובהיסטוריה של האנושות. ומה עם ישראל עושה בלילה שלפני? פשוט נרדם. אבל תגיד לי, איך זה יכול להיות שעם ישראל נרדם לפני הרגע הכי חשוב בהיסטוריה שלהם? יצר הרע גרם להם להירדם רגע לפני מתן תורה. וכדי לתקן את הטעות הזאת, עם ישראל במשך כל שנה מאז וחג שבועות נשאר ער כל הלילה לפני מתן תורה, כדי לתקן את הטעות הזאת. בלילה הזה מקדשים את עצמנו בקריאת מתן תורה. אנחנו צריכים להבין כמה חשיבות יש לתורה הזאת. אף אחד לא מבין מה הסוד של עם ישראל, איך עם כזה קטן שורד מלחמות, שורד שואות. בזכות מה? בזכות הברית עם בורא עולם. בורא עולם מתחייב לשמור על עם ישראל, לתת לנו את ארץ הקודש, שהנה אני ואתה יושבים כאן היום אחרי 2000 שנות גלות, שזה כבר נס שקשה להבין אותו, וכל זה בזכות הדבר הזה שמתי חוגגים אותו? בחג שבועות. יותר מזה, הקדוש ברוך הוא אומר שאם עם ישראל לא מקיים את הברית הזאת, שזה התורה, לא היה שווה לו לברוא את כל העולם הזה. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם רגע אחד בעולם לא יעסקו בתורה, העולם יחזור לתוהו ובוהו. גם שפה בארץ ישנים, בארצות הברית לומדים תורה, וככה בכל רגע ורגע נתון מישהו עוסק בתורה. גם עכשיו ברגע הזה אני ואתה עוסקים בתורה. מעבר לעוגות גבינה ודברים חלביים שאתה הולך לאכול, תשמח מהזכות שלך להיות יהודי, ומהזכות שלנו לקבל את התורה, שיהיה בסיס לחיים טובים בעולם הזה, והבסיס של העם היהודי. בעזרת השם שיהיה חג שמח, ותשמור לי איזה ביס מעוגת גבינה.